נועה, הייתי מבקשת הגדרה מה זה יצירה. קיימים, אם לא מרבית הארכיונים שמחזיקים בחומר שנוצרו על שולחנה של הנהלת המוסד, הנהלת המוסד, האם המסמכים שנוצרו תוך כדי פעילות המוסד זה יצירות, ואם יש להם זכויות יוצרים, האם יש זכויות יוצרים לפרוטוקול. ושאלה שנייה קצרה, דעתך, דעתכם, דעת הקהל, למדיניות שקיימת, שנחלת הכלל אנחנו מגישים עותק קל לצפייה או לשימוש הוגן, אבל אם מבקשים מאיתנו עותק לשימוש מסחרי באיכות מאוד מאוד גבוהה, אז הארכיונים נוטים לבקש תשלום. מה המדיניות שלכם ומה דעתך?